באתי לבקר אתכם. אני קצת מפריעה, מכבידה? לא, אני מבינה, אני מבינה, אני לא טיפשה. אני באה לבקר אתכם סוף סוף וככה אתם מקבלים אותי? ככה! המשפחה אף פעם לא העריכה אותי. זרים, כן העריכו אותי. העריצו אותי. היו מנשקים לי את היד, היו אומרים לי, בבקשה תישארי, אפילו רק לארוחת ערב. אין, לא הפרעתי. לכם אני מפריעה. טוב, אתם שונאים אותי כי אני מפורסמת. אני אסתלק. לא אפריע לכם. הפקתי במועט. כל חיי שירתתי את בעלי, הרופא הדגול. את כל המחקרים ברפואה ובכירורגיה שהוא כתב, אני כתבתי. כל התהילה שהגיעה לו בחייו, הגיעה לי. אני לא ספרתי את זה לאף אחד כי אני צנועה, אבל הרופאים החברים שלו, הם ידעו את זה. היו מחייכים עליי. החזרתי להם חיוך, כמובן. היו גברים נעים. חזרו אחריי. עד היום הם מחזרים אחריי. לפעמים אני ממש צריכה לסגור את הדלת בכוח שהם לא ייכנסו. מחכים לי במדרגות, אני יוצאת מאחור אדם שם, שניים, שלושה. אתם חושבים שאני משקרת? אני דוברת אמת, אני לא משוגעת. למה אתם חושבים שאני נראית ככה? כמו איזה עלובת נפש. לא כדי לקבץ נדבות אני מסתובבת ככה. זה בגלל שנגמר לי הכסף. את כולו נתתי לכולם. זהו, תמיד חשבתי על אחרים. אף פעם לא חשבתי על עצמי. זה קורה לי. וגם אם תראו אותי בטעות, כאילו פושטת יד בחנויות כל בגדולות, או שאני עושה את עצמי שאני ממתינה לאוטובוס, זה לא באמת. זה רק כדי שאני אוכל להסתכל על אנשים, ומזה אני כותבת את הספרים שלי על החיים. אני גם כותבת ביוגרפיות מאוד מפורסמות, מהימנות, על אנשים מאוד מפורסמים, שמספרים רק לי את הסודות שלהם. בוודאי. הם מכירים רק אותי. יום יבוא ואתם תדעו מי אני. יש לי פה תעודות. יש לי פה תעודות. אני לא הבאתי את כולן, אבל איפה שהוא כאן? יש לי תעודות, יש לי מדליות, לא הבאתי את כולם, יש לי פרסים. תראו מי אני! אתם חושבים שאני איזה מטורפת, איזה משוגעת? אני לא משוגעת, אני לא מטורפת, ואני גם לא רוח רפאים. ידיים, ברגליים, ואני עוד פה. ואני הולכת לכל מקום, אני עושה כל דבר, ויש לי חזה שופע. בגללו מחזרים אחריי, זה לא חזה של רוח רפאים. זה לא חזה של רוח רפאים.
יש לי דם. שוטט. באור הקיר. טוב, אני צורה לי לרוח את החיים. טוב, נהניתי מחברתכם. אני חייבת לפגוש כמה פרופסורים. הם מחכים לי. הם אף פעם לא חשבו אותי משוגעת. פעם לא חשבו אותי מטורפת. הם מחכים לי. רק דבר אחד, אני לא מטורפת פה. אתם המטורפים! כולכם מטורפים! אתם מסכנים! מסכנים! מסכנים קטנים שלי. טוב, נהנה. כל היתר היא יודעת שפחות תנוע, ומגיע לה!